דבר הבא שאנחנו נראה זה שרת רדיוס. שרת רדיוס הוא בא גם, גם אם אנחנו לא מתקינים אותו, יש לנו שרת NPS קטן, שרת רדיוס קטן, ואנחנו יכולים להתקין את הרול הזה ונקבל שרת רדיוס שהוא לא מיקומי אלא משרת את כל הארגון. הוא נמצא בנטוורק פוליסי אנד אקסס סרוויסס, ואנחנו מתקינים פה שרת רדיוס. שרת רדיוס תפקידו לאשר כניסה, התחברות ולרשת. זה בתקן הזה של רדיוס שנקרא במייקרוסופט NPS נטוורק פוליסי סרבר, תומכים סוויצ'ים, תומכים וי-פיים, תומכים שרתי VPN, כולם פונים עליו ושואלים אותו על פוליסת התחברות, האם מותר להתחבר או לא. יש לנו קונקשן ריקווסט פוליסי, שזה אומר בקשת התחברות, למי מותר להתחבר, ונטוורק פוליסי אומרת לאן מותר לך להתחבר. בוא נעשה עכשיו פוליסה חדשה שאומרת שמותר להתחבר רק לאנשים מסוימים. אז אני אומר, נניח פוליסה שאומרת שמותר רק למנג'רס להתחבר, כן? יפה. אני אומר להתחבר דרך איזה רכיב, כן? דרך VPN, דרך מה אני רוצה לאכוף את זה למעשה. Access Type. פה אנחנו אומרים מהו תנאי ההתחברות שלנו. לדוגמה, אנחנו יכולים להגיד, יש לנו פה הרבה תנאים שיכולים להיות. אני יכול להגיד איזושהי שעה, איזשהו IP, יש פה איך שאנחנו רוצים. לדוגמה, אני יכול להגיד שמותר להתחבר רק בשעות היום, ושאף אחד לא ינסה להתחבר לי בלילה כשאין מערכת מעקב. ו-next, עכשיו אני אומר authentication, request ו-accounting, שזה מערכת תיעוד. next, מה לעשות עם איזה סוג של אימות אני מאשר. לדוגמה, אני אומר שאני חייב תעודה דיגיטלית, EAP, ואני חייב, לדוגמה, smart card, שתראה לי את ה-smart card, או certificate. אני לא מאשר לך עם שם וסיסמה בלי תעודה דיגיטלית. ואני יכול להגיד לך שאני מאפשר לך, כן, עם שם וסיסמה. MSChub זה צורה סטנדרטית להציג שם וסיסמה. Challenge and Request. זה סמארט קארד. יש לנו עוד כל מיני שיטות שעליהם אנחנו מדברים בסרט המלא. ואטריביוטים נוספים, שדות נוספים שאני יכול לשלוח לתחנה שמתחברת. לדוגמה, אני יכול לשלוח לסוויץ' להכניס אותך, לא להכניס אותך, פקודות לסוויץ'. ואמרתי לזה שמותר להתחבר נניח למנג'רס בשעות מסוימות. עדיין לא אמרנו מנג'רס, אמרנו באיזה שעות מותר, כן? זה hours, כן? Practic Q 1, אוקיי? יפה, למי מותר להתחבר? יש לנו פוליסה דיפולטית שאומרת שמותר להתחבר בגדול לכולם, שמותר 24 שעות להתחבר לכולם. בפוליסה שלי אני יכול להגביל את זה לשעות מסוימות ולבטל את הפוליסות האחרות. יופי, אבל זה לא מעניין. מה שמעניין זה Network Policies. Network Policies, פה זה החלק המעניין. Practic Q 2, אני אומר דרך VPN. Practic Q 2, ופה אני אומר איזה תנאי, לדוגמה שאתה יוזר בקבוצה מסוימת, ופה אני אומר שאתה חייב להיות במנג'רס, או שאתה חייב להיות רק יוזר שקוראים לו אדמיניסטרטור, או רק דומיין אדמינס. פה אני אומר לו בדיוק למי מותר להתחבר, לדוגמה לדומיין אדמינס או אנטרפרייז אדמינס, אוקיי? דומיין אדמינס, אדמיניסטרטורים בדומיין שלהם, אנטרפרייז אדמינס, אדמיניסטרטורים, דומיין אדמינים בכל דומיין שהם יבואו אליו בארגון. אז אני אומר פה תנאים להתחברות. נקסט, לתת לך גישה ולהתעלם ממה שכתוב.